אז הכל ערוך ומוכן, עמית בלק יוציא את ההתמודדות הזו לדרך במסגרת המחזור ה-11 של ליגת ווינרסל, המחזור ה-12 למעשה. משהו מסתבך קצת. דניס נותן עכשיו לאנג'אי עם הפאמפ הראשון, הפאמפ השני, העלייה הגבוהה ונקודות ראשונות. קשה. שואל מה אתה אומר. מה אתה עושה? שאל, מה אתה נורמלי? ציטוט. אנג'אי! יא, העסק הזה, אם לגורקה יש שכל. דניס, מול ישראלי, גבוה וחזק ממנו, לוקח אותו לתוך הצבע, מול ארבעה סגולים. יופי של מסירה! ומשום מקום, אנג'אי נועץ. אנג'אי, איפה אתה מעיף את הכדור, הוא נוגע בו. מוצא את עצמו פנוי לקרס על, נקודות ראשונות לכל רוספלד. קלייבורן, תקוע. סוף שעון, שולמן לוקח את האיש שלו, שתי שניות, מסתובב, יפה מאוד. עשה הכל נכון. אז הנה סינגלטון, מול רוספלד. לגבוה. טכניקה. זה... מסירה לא טובה, בצד השני מתפרצת, שניים על אחד, זה ליקוביץ' לקרופורד, בחוץ, אבל סינגלטון נועץ, רואי דבר אלינו. רט מוזר פנוי מול אנג'אי, לא מקבל, יוני ישראלי מזיז שחקנים ימינה ושמאלה. עדיין חצי התקפה כבר הלכה. אז גוני מגיע ללאה. יא, מוזר. אז יש לנו פצוע אחד במשחק לדאבוננו. רוצים לשמוע קצת על מצבו של אנג'אי. מירב? הוא קיבל מכה בראש, הוא מתאושש, והוא מקווה לחזור לשחק בקרוב. אוקיי, אז אנחנו חשבנו על הגב התחתון. פרי עכשיו, כי מוזר עוד לא ירד להגנה. אז הנה רובין. לסמואל, יופי, לסינגלטון, תחת הסל, עבירה של ישראלי, וסינגלטון, מעניש. ו-20 שניות של מחצית. מוזר, לוקח את דניס עכשיו לתוך הצבע, מסירה לא פשוטה שמגיעה לקלייבורן. שבע לזרוק בהתקפה הזאת, קלייבורן לא ימסור לאף אחד. ובצדק. איזה שחקן. אבל רובין, אני יודע שהוא לא צריך ללכת לריבאונד התקפה, כי הוא חושף את ההגנה שלו, הירידה עם מעט שחקנים. קלייבורן מקבל, חצי מרחק, יצא החוצה, יורה לשלוש, כמו גדול, ויש לנו משחק חדש שייתן לנו קצת אבק מהעניין הזה. הצעדים האלה בפעם השנייה זה מהליגה ההיא. שלא שורקים. כן. הנה זה ליקוביץ', הכדור הולך לפינה לסינגלטון, מסתובב, לא ראה את הסל בכלל. אפרופו ליגה אחרת. הנה קלייבורן מול קארם משאור, נדבק אליו, קלייבורן פתאום פנוי, זורק ורק רשת. שוב סינגלטון, הפעם לא זורק. זה ליקוביץ' פנוי לשלוש מהפינה, ולוק כזה. ככה נכנסים למשחק. אולי אם אנחנו נלבש את הכובעים האלה של הקריסמס, של סנטה, אולי זה יכניס כל העניינים? טוב, זה קל, וזה יעיל, וזה אנג'אי. במתמטיקה פשוטה. יש חמש שניות בין השעונים. שולמן, שם אותה. בזוגית. סוגיה. דניס הולך לסל, עולה גאוע. איזה ניתור, יש לו שתי רגליים. פעם שנייה. ושישה ביום טוב. מוזר, חצי מרחק, יד רכה. הלכה התקפה הזו. ארבע שניות נזרוק. שלוש שניות נזרוק. שנייה האחרונה, דניס נחסם שם, נגמר ה-24. הלכה התקפה, אמרתי לך. יואו! פאול! יואו! בלק שרק לפאול, דן שמיר פה לידי. בוא נראה. משתגע. בוא נראה. זו ההזדמנות של חולון להלחיץ אווירות. ישראלי, מגיע עד הטבעת, יכול היה לזרוק, מעדיף לתת את זה לרוספלד. וואן פוזיישן. דניס, בוא נראה סיומת של דניס. יפה. כשיש לך כזה ניתור, עזוב, לא? בוא נתקדם, נו. הרוויחה פה מהאבקר חולון, האם היא מנצלת את העניין הזה? קלייבורן, ועוד איך מנצלת. ועוד איך. עד השני, ארבעה מול שניים. משעור, יסיים פה ליפקל, פסק זמן דן שמיר, זה בורח לתשע. מה שמעת בהפסקה בין הרבעים? אז מיקי גורקה מבקש לשחק עם סבלנות ולחפש להכניס כדורים פנימה. בהגנה הוא שם דגש, הוא אומר להם, תהיו אגרסיבית, אין סלים קלים. אוקיי, בהתקפה יש לו... שילמת כרטיס, יש משחק. אני, זה לא רק הוא. אני לא אוהב את זה. אתה לא אוהב את ה... בלי החולצה. אני לא רוצה במגרש כדור. יש לו ברירה. זה ליקוביץ', קרופורד.
קלייבון. סליחה, קרופורד. מול קלייבון. הולך ימינה. שהזכרנו את ההפרש הזה בפעם האחרונה. הכדור אצל דניס עולה גבוה. ואין מפריע. לאה. קלייבון רץ. לאחד על אחד. איזה יופי. ורוטפלד. מכריח את מיקי גורקה להגיע למזכירות. הלך הכדור. קלייבון עכשיו. קבל. שוטיים. בום. חלש. שבע. מה שבע? חלושה. מה שבע? שולמן. רוספלד. אדואן. אופ, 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 אופ. והעסק הזה תם ונשלם לו. שימרי זאת יעיף שתי שניות לסוף. גם את זה הוא לא מספיק. מיקי גורקה שומר על הבית. הרצליה מנצחת. 75-68. הפועל חולון ממשיכה לשקוע בתחתית הכי נמוכה של הטבלה.